אחרי 12 בלילה מאיה שולחת אותי לטיול על המעגל של נהלל, שחרר שם את העניינים תחת זרוע אחת, את הבן זוג שלי סטפני, תחת זרוע שנייה, חברה שלי דליה, ואני הולכת על הכביש. הולכת בכל ציר, אני קרא! ולא מוציאה צליל, אבל 12 בלילה נהלל זה לא מכובד. מחבקת את העץ מאחורי הבית, אני שוכבת על האדמה, אני מבקשת עזרה מאמא האדמה, מאבא שמיים, מהכלב ז'אן פייר, מכל מי שפנוי ויכול לעזור לי. ואני כל הזמן מרגישה את הסף הזה של חוסר השליטה, את הרצון הזה, שאני אוכל כבר לנוח ושמישהו אחר ילד בשבילי. אבל אני מזכירה לעצמי שאני יכולה, ואני נוכחת בלידה שלי. אבל התינוקת בתוכי, אני לוחשת כל הזמן.